טוב שהגעתם, אז זה הזמן הטוב ביותר, כי אנחנו רוצים להציע לכם את האינסטה לייף. אנחנו מדברים כאן על להיט גדול בערוץ הקניות, החגורה האלסטית שעוזרת לכם, מקלה על כאבי הגב שלכם. יש לכם כאן שתי יחידות בחבילה הזאת לנוחיותכם, ואנחנו מדברים כאן באמת על להיט גדול בערוץ הקניות. אנחנו רוצים להזכיר לכם ככה שהשם הזה אולי מהדהד, כי זה להיט גדול, יש לנו ככה הרבה פעמים בקשות חוזרות ונשנות כשהמלאי נגמר, מהר להביא מלאי חדש, ובזווית העין, חברים, אני כבר רואה כאן את עופר, ועופר זה... תראה, אני חייב להגיד לך משהו, חשפתי רגל, מכיוון שסבלתי קצת מכאבים ברגליים, אוקיי? וכאבי גב, שימי לב מה עושה הדבר הזה, הרי כל העסק הזה של הגב התחתון והגפיים והרגליים זה עסק אחד, זה בנוי על אותם מצבים, אותה מערכת, וזה הרעיון של החגורה הזאת, שברגע ששמים אותה על העצב שמאחורי הברך, פה בעצם מתבצע כל הלחץ מאחור, תכף נראה את זה בסרט שממחיש את זה, אז זה פשוט משפיע על כל העצב שעולה לגב ויורד למטה. את יודעת מה? בואי נראה. כמה בעצם זה עוזר, פשוט פנטסטי, יש לכם כאבי גב, התכופפתם בבריכה, ניסיתם לקום, אך, כואב הגב, לא יאמן, באמת. שיחקתם טניס, שיחקתם גולף, לא יאמן, הגב כואב, הגב נתפס, אתם לא מסוגלים, פשוט אתם יודעים מה זה כאבי גב, הרמתם משהו, בום, לא יכולים. הגב כואב, זה נורא והיום. עכשיו, האינסטה לייף הזאת, ברגע ששמים אותה מתחת לברך, אוקיי? מתחת לברך, היא פשוט עוזרת בהקלה על כאבי גב וכאבי רגליים. אפשר לעלות למעלה עם מה שרציתם, אפשר לסחוב, אפשר להתכופף בבריכה, להרים את הכדור כפי שרציתם, אפשר כמובן לשחק טניס, ושימו לב, כמו שאמרתי, הרעיון הוא שזה מנגן על אותה מערכת עצבים. כלומר, בעצם זה אותם עצבים, זה אותם אלמנטים מהגב התחתון למטה, אל הרגליים, הגב התחתון מקרין אל הרגליים, הרגליים מקרינות אל הגב התחתון, כך שבעצם כל הסיפור הזה משתפר באמצעות מה שמפעילה חגורת האינסטה לייף על החלק האחורי שמתחת לברך. היא נותנת את הנגיעה, את הטאץ' הנכון, כדי שתהיה באמת הקלה בכאבי גב, בכאבי רגליים, ואז אפשר כמובן לא שיתפס הגב כשעושים כושר, באמת לעשות כושר עם האינסטה לייף לא נתפס הגב. זה פשוט הרעיון, ישבתם, אתם רוצים לעבוד, להתחיל להקליד, לא נתפס לכם הגב. הרמתם משקולות, לא נתפס הגב. עושים כושר, לא נתפס הגב. זה כל הרעיון של חגורת האינסטה לייף. שיחקתם, משחקים, יכולים לשכב, לא להסתובב ימינה ושמאלה במהלך השינה, לנסות להירדם והגב כואב והרגליים כואבות, ולעבוד כמו שצריך ולתפקד כמו שצריך, זה כל כך חשוב לנו ביום יום. אתם יודעים מה זה כאבי גב, אתם יודעים מה זה כאבי רגליים, ואנחנו אומרים לכם שהאינסטה לייף אכן יכולה לעזור בהקלה בכאבי הגב. מקבלים שתי יחידות בחבילה, מוצר פשוט פנטסטי ומחיר פנטסטי. אנחנו בעצם מייבאים את המוצר הזה, אין פה שום פערי תיווך, 174 שקלים בלבד, גם שישה תשלומים שווים של 29 שקלים. כמה באמת רעיון אדיר האינסטה לייף הזה, עזר להרבה אנשים. עופר, אתה יודע, אני מחזיקה את החגורה הזאת ביד, אין לה בכלל משקל. והדבר הקטן הזה, אני יודעת רק דבר אחד, אני יודעת שהצופים שלנו, כשבאמת זה נגמר, הם מבקשים שנחזיר למלאי. אז אם כל כך הרבה אנשים קנו והם מרוצים, אז כנראה שזה עושה את העבודה, ואני מקווה שזה יקל על הגב לכם. אני מבינה בכאבים של כאבי גב, אני ממש חייבת לנסות. אנחנו מדברים כאן על האינסטה לייף בעסקה של 174 שקלים. פשוט לשים את זה על הרגל, איך זה מרגיש כשזה על הרגל, אופן? מרגיש טוב, האמת מרגיש טוב, שמים את זה מתחת לבגדים, כלומר אני יכול להוריד את המכנס, פשוט... כן, זה דק. זה דק, ממש דק, אני קצת המכנס שלי דק, אז ייקח לי זמן להוריד אותו, אבל הרעיון הוא שזה יושב מתחת לבגדים ממש, ולא חשים בקיום של זה, ומצד שני זה עובד, זה פשוט עובד, והרגשה בבית היא פשוט הרגשה... נהדרת. אז שמים כמובן את הבגד מעל האינסטה לייף. הנה, בבקשה, לא רואים שאני הולך עם האינסטה לייף, אבל אני הולך בגדול עם האינסטה לייף מתחת לברך שלי. פשוט להיט ומוצר נהדר. מוצר נהדר, ויש לנו פה את האפשרות ככה להתאים את הגודל. אפשר לראות את זה, מאוד מאוד נוח, דק מאוד. פשוט יופי של עסקה אצלנו כאן, האינסטה לייף, החגורה האלסטית. אני, המילה שאני מתחברת אליה זה עיקר ההקלה. אז אתם לא רוצים שיהיה לכם יותר קל, פחות כאב? אני מאמינה שכן, ואני מאמינה שכשיש עסקה וכשיש במלאי, אז אתם בטח רוצים אינסטה לייף, כאשר יש לכם בשיחת טלפון אחת, כעת, שתי יחידות של אינסטה לייף. אין צורך לריב בבית, לכל אחד יהיה את האינסטה לייף שלו. 174 שקלים זה מחיר ההיכרות, וגם עופר, תשלומים? שישה תשלומים של 29 שקלים חייגו, והזמינו עכשיו, זה כדאי, זה משתלם וזה מקל.